88% לשתי הקבוצות מן הטווח הזה, וזה מרשים. שמת שנייה, 6. עוד דבר, אלעד גם הרבה דקות בלי, בלי רודריק. אתה יודע מה התפקיד של הילד הזה? לטשטש את המבט של הזורק לסל. הנה, רוצה לראות את הילד שהמצד הלמר מניח 2 ושוב, 4 הפרש. אוטוטו, גם הלחץ יתחיל לדבר, אבל הילד מבסוט. גם אנחנו. חמוד. נשוב גם נשוב, תודה אקרמן, בינתיים אצלנו